פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שופטים. אומרת התורה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. המצווה הראשונה של מינוי שופטים היא המצווה מתוך 41 מצוות שישנם כאן בפרשה. מינוי שופטים, דיינים שפוסקים את הדין, למנות אותם בכל עיר ועיר, ולמנות אותם בכל שבט ושבט, ולמנות דיינים מומחים שישפטו משפט צדק. ומכאן ואילך יש אזהרה לדיינים: לא תתה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. זו המצווה הראשונה בפרשה, מצוות מינוי השופטים. רבותינו, גם משל"א הקדוש, גם מובא בספר הליקוטים של רב חיים ויטל, מופיע שם שמלבד הציווי למנות דיינים בכל עיר ועיר, למנות שופטים ושוטרים, יש כאן ציווי על כל יחיד ויחיד לדאוג לשערים של עצמו. שופטים ושוטרים תיתן לך. התורה, מעבר להדגשה של תיתנו לכם, שכל אחד ואחד צריך למנות בעיר שלו, יש את העניין של תיתן לך, כל אחד בגוף שלו, על האדם עצמו. וכותב השל"א הקדוש שלאדם יש שבעה פתחים: יש לו את העיניים, יש לו את האוזניים, יש לו את הפה ויש לו את הנחיריים. ואלה המקומות שרבותינו מגלים לנו שהם הם האחראים על הקדושה ועל ההפך מכך בגופו של האדם. הגמרא מסכת כתובות בדף ה' אומרת: האוזניים הם הם הנכוות ראשונות, העיניים הם המחטיאות את האדם, שהרי אמרו בגמרא במסכת סוטה: אין יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות, אז עין רואה ולב חומד. ורבותינו אומרים: מוות וחיים ביד הלשון. רבותינו לומדים: כל עמל אדם לפי הוא. כל המצוות ומעשים טובים שאדם מסגל לעצמו בעולם הזה, הכל בא מדיבור אחד שאדם מדבר בדברי תורה. כותב השל"א הקדוש, מצווה אותנו התורה: שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, על השערים שלך, על הפתחים שלך, על האוזניים, על העיניים, על הפה. תדאג שיהיה שופט ושוטר. מה זה השופט? מה זה השוטר? זו הנשמה, זה יראת שמיים, כפי שהשל"א מעריך בכך בהרחבה. במדרש רבה, על הפסוק הזה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, מביא המדרש ממרה של רבי אליעזר, דיברנו עליה בעבר, אני רק מקדים אותה לקראת המשך השיחה. כותב רבי אליעזר: במקום שיש דין אין דין, ובמקום שאין דין יש דין. ממרה מאוד קשה להבנה, ורבי אליעזר מוסיף על כך ואומר: אמר רבי אליעזר, אם נעשה הדין למטה, אין הדין נעשה למעלה, ואם לא נעשה הדין למטה, נעשה הדין למעלה. מה פירוש הדבר? אומר רבותינו, נמצאים עכשיו בימי הרחמים, בימי הסליחות. בני עדות המזרח התחילו היום לומר סליחות. אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא רואה שהאדם עצמו בוחן את עצמו, שהקדוש ברוך הוא רואה שהאדם מפשפש במעשיו, הוא רואה שהאדם פותח את חשבונותיו, אדם יושב עם עצמו ורואה במה הוא נגוע, במה הוא פוגע, איזה עבירה אצלו העבירה המרכזית. הוא רואה שאדם עוסק עם עצמו בחודש אלול, אלול ראשון לטור. אדם מחפש בנבחי ליבו, מוצא איזה שהם עוונות שבהם הוא פגוע, ואז האדם עצמו מנסה לשפר את המעשים שלו. אומר הקדוש ברוך הוא: אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אם אתה לעצמך מחפש את עצמך, אתה מתקן את עצמך, אז אין עניין שיהיה למעלה. אבל במקרה, אומרים חז"ל, שאין דין למטה, אם האדם לא מפשפש את עצמו למטה, והקדוש ברוך הוא: אם ככה, אז אנחנו נחפש מה לעשות איתך. ולכן אומר רבי אליעזר: שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אם אתה תציב לעצמך שופטים ושוטרים עכשיו בימי הדין והרחמים, אתה חוסך לעצמך דין למעלה, אתה שופט את עצמך, אתה בוחן את עצמך, אתה בודק את עצמך, אז אתה, אם ככה, על ידי כך אתה זוכה שהקדוש ברוך הוא לא דן אותך. רק יש בעיה,
והבעיה עומדים עליה רבותינו בהמשך הפסוק. אם אתה מתחיל לבחון את עצמך ומה אתה בסדר, מה אתה לא בסדר, הרי כל אדם לעצמו יודע שהוא 100% בסדר, אחרים לא בסדר. כל אחד יודע שהוא תמיד בסדר. וזה באה התורה להזהיר אותך, שגם אם אתה בוחן את עצמך לבד, אומרת התורה, לא תתה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. האדם נגוע אצל עצמו, אדם קרוב אצל עצמו, ואם חז"ל אומרים ששניים שבאים למשפט, אחד מהם עשיר ואחד מהם עני, אחד לבוש בבגדים יפים והשני לבוש בבגדים זולים, כתוב בחז"ל שלא מקבלים אותם. או ששניהם לובשים בגדים של עשיר, או שניהם בגדים של עני. למה? כי באותו רגע שאדם בא בבגדים יפים, אז עיניהם של הדיינים נמשכת יותר אל האדם שלבוש יותר הדור בלבושו מאשר אדם יבוא בלבוש פשוט. ולכן באים חז"ל ואומרים לנו, ישנה כאן בעיה, כי אם האדם דן את עצמו, היצר הרע הוא בתחפושת של עשיר, יש לו הרבה יותר מה להציע, ואילו היצר הטוב מגיע בתחפושת של עני, אז התחפושת לא שווה, אתה לא יכול לבוא ולדון אותם, כי אתה ממילא משוחד. והיות ואתה משוחד, ישנה בעיה לדון את עצמך. אבל הדרך הטובה ביותר, שכאשר אדם ילמד ספרי מוסר, כמו שכותב היערות דבש, אדם שילמד ספרי מוסר בחודש אלול, הספרי מוסר האלה יאירו לו את הדרך כדי שלא יהיה נגוע, כי הספרי מוסר יש בהם את הדרך, בייחוד הספר שערי תשובה של רבנו יונה, זה הספר העיקרי שרבותינו אחזו בהם בימי חודש אלול, שהשבוע בעזרת השם נכנסנו עליהם. נעסוק היום בשלוש מצוות, אחד מהם קשור לכל אחד ואחד מעם ישראל, ושניים קשורים אל המלאכים, וננסה להפיק מהם איזשהו מסר שרבותינו למדו מהם, כדי שנדע את הדרך אשר נלך בה בחודש אלול, כפי שרבותינו מוצאים את המסר הטמון במצוות האלה בעבודת החודש הבא עלינו לטובה. לאחר הציווי על מינוי השוטרים והשופטים, מצווה אותנו התורה על איסור נטיעת אשרה אצל המזבח. לא תיטע לך אשרה כל עת אצל מזבח השם אלוקיך אשר תעשה לך, ולא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוקיך. זה האיסור של נטיעת אשרה. מה זה האיסור הזה של נטיעת אשרה? כותב הרמב"ן במקום. לא תיטע לך אשרה, כל אילן הנטוע על פתחי בית אלוקים ייקרא אשרה. שלוקחים אילן ונוטעים אותו בבית אלוקים, נוטעים אותו לצד המזבח, לעץ הזה קוראים אשרה. מלשון תמוך אשורי במעגלותיך, זה פשוט מראה לאנשים איפה נמצא הבית מקדש, איפה נמצא המזבח. יזהיר הכתוב, שלא ייטע אילן אצל מזבח השם לנוי, ויחשוב שהוא כבוד והדר למזבח השם. הוא ייטע שם עצים, הוא יחשוב, אני עושה גינה מסביב לבית המקדש, אני עושה גינה מסביב למזבח, זה יפה דווקא. ואסר אותו בעבור שהוא מנהג עובדי כוכבים, זה מנהג עובדי עבודה זרה, לטעת אילנות בפתחי בתי עבודה זרה שלהם. וכעניין שנאמר, כתוב בספר שופטים, שנאמר לגדעון, והרסת את מזבח הבעל ואת האשרה אשר עליה תכרות. אז אם ככה כותב לנו הרמב"ן, האיסור, האנשים היו נוטים עצים מסביב למזבח שלהם, עובדי עובדת כוכבים, מסביב להיכלות שלהם, וזה האיסור שהקדוש ברוך הוא אסר לטעת אשרה אצל המזבח. כדברים האלה ממש, כותב כאן הרמב״ם במקום, כותב הרמב״ם, הנוטע אילן אצל המזבח, או בכל העזרה, בין אילן סרק, בין אילן מאכל, אף על פי שעשהו לנוי למקדש, ויופי לו. הוא שם באמת עצים יפים מאוד, זה מאוד מייפה את המקום. לוקה, שנאמר לו, תיטע לך אשרה כל עץ אצל מטבח השם אלוקיך. מפני שהיה זה דרך עובדי כוכבים, נוטעים אילנות בצד מזבח שלה, כדי שיתקפצו שם הם. המטרה שלהם הייתה לייפות את המקום, כדי שאנשים יבואו לשבת בצל האילנות, יבואו לשבת וליהנות מהמקום, ועל ידי כך יתקרבו לעבוד את העבודה של העבודה זרה שלהם. כך כותב הרמב״ם. החינוך כותב ממש כדברים האלה, כמו הרמב״ן והרמב״ם. בא כאן הרשב"ם ומוסיף עוד עניין אחד. לא תיטע לך אשרה כל עץ, שום אילן, שלא יבואו לעובדו כמנהג הגויים. האיסור בנטיית האשרה סביב למזבח, שאנשים לבסוף יבואו לעבוד את האשרה הזאת, בדיוק כמו שהגויים עושים. עד כאן דברי הרמב״ם,
והרשב"ם. מצווה נוספת שקשורה אל המלכים מופיעה בהמשך אותו פרק. אומרת התורה, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לה, וירשת וישבת בה, ואמרת, אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותי. אומרת התורה, שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. וכאן באה התורה ומזהירה את המלך בשלוש אזהרות: רק לא ירבה לו סוסים, ולא ישיב את העם מצרימה למען הרבות סוס, והשם אמר לכם לא תוסיפו לשוב בדרך הזה עוד. התורה אוסרת על המלך להרבות לו סוסים, כיוון שהסוסים נמצאים במצרים, מרכז הסחר של סוסים הוא במצרים, ואז התוצאה תהיה שאנשים של המלך ילכו לקנות סוסים במצרים, הם יישארו לגור שם, והקדוש ברוך הוא לא מרשה לחזור למצרים. ולא ירבה לו נשים, אסור למלך להרבות נשים, למה? ולא יסור לבבו, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים. עד כאן הציווי למלך, שלושה לבים מופיעים כאן: איסור ריבוי נשים, איסור ריבוי סוסים, איסור ריבוי כסף וזהב, והעניין מצווה לכתוב ספר תורה שתהיה אצל המלך תמיד. האיסור הזה של ריבוי הסוסים, כותב רש"י במקום, לא ירבה לו סוסים אלא כדי מרכבתו, כמה שהוא צריך בשביל המרכבה, שלא ישיב את העם מצרימה, שהסוסים באים משם, כמו שנאמר בשלמה, ותעלה ותצא מרכבה ממצרים. וכך כותב ספר החינוך במצוות תו צדיק ת', וכך כתב אמר הכתוב בתא המצווה זו, שלבל ישיב את העם מצרימה למען הרבות סוס וגומר, כלומר שלא ישלח למצרים מעמו שיקבעו דירתם שם, שלא ישלח שליחים מטעם המדינה שיקורו במצרים כדי להביא בחזרה סוסים שיחזירו לו סוסים, וגם שלא ירום לבבו בהרבות לו סוסים וכסף וזהב, כי הסוסים לרוב יפים וקלותם יתגאו בהם אדוניהם. כך כותב ספר החינוך. ולא ירבה לו נשים ולא יסור לבבו, מצווה נוספת של המלך. כותב רש"י במקום, ולא ירבה לו אלא י"ח, 18 נשים מותר לו לקחת, שהרי לדוד המלך היו 6, ונאמר לו, ואם מעט והוסיף עליך כהנה וכהנה. אז מותר לקחת למלך עד 18 נשים ולא יותר. כותב החינוך במצוות תק"א, טעם המצווה כי הכתוב נשים מסירות לב בעליהם, כלומר שמפתות אותם לעשות מה שאינו ראוי בהתמדתם עליהם, כגון תחרות וריבוי דברים וחלקלקות. איסור נוסף זה איסור ריבוי הממון, רק מה שהוא צריך להמשך המלכות שלו. אלה שלושת הלווים שנאמרו אצל המלך. בא כאן הכלי יקר ואומר הכלי יקר ששלושת הדברים האלה שנאסר על המלך, כסף, נשים וסוסים, מקורם הדבר הראשון, אומר הראשי תיבות שלהם, זה הערבות שמאפשרת למלך להמשיך על ממלכתו. כותב הכלי יקר, והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, פירש רש"י, אם עשה כן, כדאי הוא שתתקיים מלכותו. ורמז לדבר, כיסא, הכיסא בנוי משלוש אותיות, כסף, סוס, אישה. שלושת הדברים האלה מרכיבים את המילה כיסא. אתה רוצה לשבת על כיסא המלכות, שלושת התנאים יש כאן: כסף, סוס, אישה. בזכות שיהיה נזהר בשלושתן, יזכה לשב על כיסא השם. וכמו שנאמר אצל שלמה המלך, וישב שלמה על כיסא השם. מה כאן הכלי יקר? ומבאר טעם נוסף, או ביור נוסף, על האיסור הזה של כסף, נשים וסוסים. ולפיכך צריך להיזהר מן הדברים המסירים ליבו מן השם ומבדילים בינו לבינו. שלושת הדברים הללו שהתורה אסרה אותם גורמים לניתוק בין המלך לבין הקדוש ברוך הוא. למה? כי הרבות כסף וזהב מביאו לידי שכחת השם. אדם שיש לו הרבה כסף וזהב הוא שוכח מהקדוש ברוך הוא, שנאמר וכסף וזהב ירבה לך ורם לבבך ושכחת את השם. אדם מלך שיש לו הרבה כסף, הוא עסוק עם הכסף שלו ושוכח מהקדוש ברוך הוא. וכן ריבוי הסוסים, מלך שיש לו הרבה סוסים, זאת הסיבה להסיר ביטחונו מהשם ויפתח בסוס וברכב. באותו רגע שיש לו ציוד כלי מלחמה, הוא כבר לא בוטח בקדוש ברוך הוא. במה הוא בוטח? בציוד המלחמתי שלו.
אז אם ככה, זה גם גורם לו לתופעה מסוימת של התנתקות מהקדוש ברוך הוא. ולכן הוא כותב, עיקר האיסור הוא בעבור שריבוי הסוסים מסיר ממנו הביטחון בהשם. על כן ציווה שלא ישיב העם מצרימה כדי להרבות סוס, כאילו היה כל ביטחונו בסוס וברכב. אבל לשאר סחורות מותר לרדת למצרים כדי לקנות שם נפט, אין בעיה. כל העניין הוא בריבוי הסוס, כי זה מסיר את הביטחון מהקדוש ברוך הוא. דבר נוסף הוא אומר, וכן ריבוי נשים גורמות להטות לבבו מעם השם כדרך שנעשה לשלמה. עד כאן דברי הכלי יקר, לבאר את האיסורים האלו שנצטווה המלך, האיסור של כסף, האיסור של נשים והאיסור של סוסים. הקרן נורא, בסוף מסכת נזיר, כותב ששלושת האיסורים האלה של כסף, נשים וסוסים, ראשי תיבות כיסא, הם באים, יונקים את שלושת הדברים שעליהם אמרו חז"ל שמי שעושה אותם זה מעביר את האדם מן העולם. זו משנה במסכת אבות, רבי אליעזר הכפר אומר, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. כותב הקרן אורה, דע לך, לזה התכוונה התורה באיסור של ריבוי סוסים, באיסור של ריבוי כסף, באיסור של ריבוי נשים, כי הסוסים מביאים לידי קנאה, הנשים מביאות לידי תאווה, וריבוי הכסף והזהב מביאים לידי דרישת כבוד, כמו שהיה אצל בלעם, אם ייתן לי את מלוא ביתו לא אוכל. אלה הדברים הללו, שלושת הדברים הללו מוציאים את האדם. יכול להיות אדם גדול כמו מלך, שהוא נציגו של הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה, מלך כאן בעולם הזה, גם האדם הגדול ביותר, מוציאים את האדם. שלושת העבירות האלה של כסף, נשים וסוסים מוציאים את האדם. אם חז"ל אמרו שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, אז ככל שהאדם גדול יותר, אז ממילא תבין שגם התאוות שיש לו הן גדולות יותר. לכן באה התורה ומזהירה אותך בשלושת הדברים הללו, שהתורה מזהירה את המלך שלא ירבה בהם בגלל הסיבות שהתורה מונה. כדי ללמוד דבר מעניין מאוד מהציוויים הללו שנסתווה המלך, נעסוק בדברי משנה במסכת סנהדרין בדף כ"א. שם דנה המשנה, כשהתורה כותבת סיבה מדוע אסור להרבות סוסים, וכשהתורה כותבת סיבה מדוע אסור להרבות בנשים, מה זה אומר? שכאשר המלך בטוח בעצמו שהסיבה לא נוגעת אליו, האם באמת מותר לו להרבות? למשל, כשהתורה אומרת לא ירבה לו נשים, שלא יסירו את לבבו, אבל אם הוא בטוח שיש לו נשים צדקניות כאלה שלא יסירו את לבבו, שואלת הגמרא, כמו אביגיל שהכתוב מעיד עליה שהייתה גדולה, אז יש לו כאלה 50, מותר לו לשאת אותם או לא? כשהתורה אומרת לא ירבה לו נשים, והתורה כותבת הסיבה למה, כדי שלא יסירו את לבבו, האם דורשים טעמא דקרא? ואם אתה דורש טעמא דקרא, אז אתה אומר הסיבה כדי שלא ירבו לו, כיוון שיסירו את לבבו. אבל אם המלך בטוח בעצמו שהם לא יסירו את לבבו, הוא מכיר את עצמו, הנשים שלו צדקניות, אז אין בעיה. כל מה שנאמר שלא ירבו לו סוסים כדי שלא ישוב את העם מצרימה. אבל אם הוא בטוח בעצמו שהוא לא ייתן לשליחים שלו לרדת למצרים, האם מותר לו להרבות סוסים או לא? האם דורשים את הטעם שהקורא כותבת, ואז עם הטעם אומר המלך, אני מתמודד עם הטעם הזה, אז אין בעיה. או שמא לא, זו גזירת הכתוב. ישנו מדרש שמופיע בויקרא רבה, מופיע גם בירושלמי בסנהדרין. אומר המדרש, אם מתכנסים כל אומות העולם לעקור דבר אחד מן התורה, אינם יכולים. אם כל אומות העולם מתכנסים כדי לעקור דבר אחד מהתורה, אין להם את היכולת. ממי אתה למד משלמה? על ידי שביקש לעקור אות אחת, עלה כתרוגו. אות אחת ביקש שלמה המלך לעקור, והאות הזאת באה לקטרג לפני הקדוש ברוך הוא. ומי קטרגו? מי זה שעלה לקטרג לפני הקדוש ברוך הוא? רבי יהושע בן לוי אמר, יוד של ירבה קטרגו. האות יוד של המילה ירבה, גם בנשים, גם בסוסים, הוא עלה לקטרג על שלמה. כי הרי שלמה הרבה. אז כתוב לא ירבה לו, הוא הרבה. רבי שמעון אומר, לא האות יוד. כל ספר משנה תורה עלה לפני הקדוש ברוך הוא.
למה? אמר לפניו ריבונו של עולם, הקרני שלמה ועשרני פלסטר, שכל דייתי כי ששניים ושלושה דברים ותהילים ממנה, כולה בתהילה. שלמה המלך הלך וביטל את ספר משנה תורה. אם אתה רואה שמצליחים לעקור שניים שלושה דברים מהספר, כבר אין משמעות לספר הזה. ושלמה המלך עקר שלושה דברים, הרבה סוסים, הרבה נשים והרבה כסף וזהב. והרי שלמה ביקש לעקור יוד ממני, כי ולא ירבה לו נשים וירבה לו, ולא ירבה לו סוסים וירבה לו, לא ירבה לו כסף וזהב וירבה לו. אמר לו הקדוש ברוך הוא לספר משנה תורה, דע לך, הרי שלמה בטל ומאקה יוצא בו, ויוד ממך אינה בטלה לעולם. דברים שמופיע במדרש ומופיע גם בירושלמי. נשאלת השאלה, איך שלמה המלך בטח בעצמו? מה מונח כאן בעניין הזה ששלמה היה כל כך בטוח שנשים לא יטו את לבבו, הוא יכול להרבות לו סוסים ולא ישוב מצרימה? מה היה הביטחון של שלמה המלך? כותב הספר מעיין בית השואבה שהרי שלמה המלך כתב את שיר השירים. שלמה המלך כתב את שיר השירים, וחז"ל אומרים לנו במשנה במסכת ידיים, כל המגילות קודש ושיר השירים קודש קודשים. אין לנו מושג מה זה מגילת שיר השירים. כשרבותינו היו דורשים פסוקים בשיר השירים, הייתה אש מקיפה אותם. אין לנו מושג מה הביאור בכלל בשיר השירים. אנחנו אומרים את זה בערב שבת, אבל את ההבנה העמוקה של הכיסופים וההרגה שכתוב בשיר השירים, שכתב את זה שלמה המלך ביום שהוא חנך את בית המקדש, אין לנו מושג בכלל בדבקות שמופיעים בפסוקים שמופיעים שם. אמר שלמה המלך, איך נשים יכולות להסיר את לבבי? מי שיקרא את שיר השירים ויראה כמה אני דבוק בקדוש ברוך הוא, יש מאן דהוא שיכול להסיר אותי מהקדוש ברוך הוא, יש מאן דהוא שיכול להסיר אותי מהדבקות בקדוש ברוך הוא. אז מה הפירוש הדבר? לא ירבה לו נשים כדי שלא יסירו את לבבו. מי שחושב שיסירו את לבבו, שלא ייקח. אבל אני אין לי מה לפחד, כי אני כולי דבוק בקדוש ברוך הוא. כך מבארים רבותינו בספר מעיין בית השואבה, איך טעה שלמה המלך. אבל הטעות הזאת ששלמה המלך, מגלים לנו חז"ל שאלף שנים לאחר פטירתו, כששלמה המלך כבר ישב ונהנה מפיו השכינה למעלה מאלף שנים, התכנסו אנשי כנסת הגדולה וביקשו לעקור את שלמה המלך ממקום מקומו בגן עדן ולמנות אותו בין האנשים שאין להם חלק לעולם הבא. המשנה במסכת סנהדרין בפרק חלק מונה כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. מונה שמה המשנה שלוש מלכים וארבעה אדיוטות שאין להם חלק לעולם הבא. שלושת המלכים זה ירבעם, אחאב ומנשה, ארבעת האדיוטות זה בלעם, דואג, אחיתופל וגחזי. חז"ל אומרים שאנשי כנסת הגדולה ביקשו לצרף את שלמה למניין שלושת המלכים שאין להם חלק לעולם הבא, שגם שלמה לא יהיה לו חלק לעולם הבא. למרות שגם מה שכתוב שנשים יטו את לבבו, אומרת הגמרא במסכת שבת דף נ"ו, שלא חס וחלילה ששלמה המלך עשה דבר שיש בו משהו מהטיית הלב מהבורא יתברך. אומרת הגמרא, לא. כל הטענה שעשה על שלמה בגלל שנשותיו לא התנהגו בסדר ושלמה לא מיכה בהם, זו כל הטענה שנאמר בה הנשים יטו את לבבו. ואף על פי כן ביקשו אנשי כנסת הגדולה להוציא את שלמה המלך מגן עדן. מספרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף ק"ד, אמר רב יהודה, ביקשו למנות עוד אחד, ביקשו להוסיף עוד אחד במניין שלושת המלכים שאין להם חלק לעולם הבא. באה להם דמות דיוקנו של דוד. הגיע דוד המלך לפני אנשי כנסת הגדולה ונשתתחה לפניהם ולא השגיחו עליה. באה דמות דיוקן של דוד המלך, משתתח לפני אנשי כנסת הגדולה, מתחנן, אל תוציאו את הבן שלי, ולא השגיחו עליה. באה אש מן השמיים וליחכה את ספסליהם. ירדה אש מן השמיים ושרפה את הספסלים שישבו עליהם אנשי כנסת הגדולה, ולא השגיחו גם עליה. יצא בת קול משמיים, יוצאת בת קול משמיים וקוראת על שלמה המלך.
חזית איש מהיר במלאכתו לפני מלאכים התייצב. אומרת הבת קול, מי שהקדים ביתי לביתו. שלמה המלך במקום לבנות את הבית שלו, דבר ראשון שהוא עשה הוא בנה את בית המקדש. ולא עוד, אלא את שביתי בנה בשבע שנים, ואת ביתו בנה בשלוש עשרה שנה. הבית המקדש הוא הזדרז כדי שיהיה מקום להשראת השכינה. הבית שלו לקח לו 13 שנה, שם הוא לא מהר. אותו אתם הולכים להוציא מגן עדן? ולא השגיחו על הבת קול. אנשי כנסת הגדולה לא השגיחו במה שאמרה בת קול. אומרת הגמרא, יצא בת קול ואמרה, הממך ישלמנה כי מאסת, כי אתה תבחר ולא אני. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם תקבעו כאן בעולם הבא מי ישב בגן עדן מי לא? אלמלא דבריו אלה של הקדוש ברוך הוא, היו קובעים אנשי כנסת הגדולה להוציא את שלמה מישיבתו בגן עדן. למה? משום ששלמה המלך טעה ואמר, אני ארבה ולא אסור, אני ארבה ולא ירד למצרים. והנה כאן הוא טעה. רבותינו בגמרא במסכת סנהדרין בדף כ"א עמוד ב' אומרים שלכן באה התורה, ומאז שני המצוות האלה, מצוות המלך, התורה לא כותבת טעמי מקרא. אמר רבי יצחק, מפני מה לא נתגלו טעמי תורה? שהרי שתי מקראות נתגלו טעמן ונכשל בהם גדול העולם. שתי מקומות מופיע הטעם מדוע אסור לעשות עבירה מסוימת, וגדול העולם שלמה המלך טעה בהם. כתיב לא ירבה לו נשים, אמר שלמה אני ארבה ולא אסור, וכתיב היית זה זקנת שלמה נשב איתו את לבבו. כתיב לא ירבה לו סוסים, ואמר שלמה אני ארבה ולא אשיב, וכתיב את יצא מרכבה ממצרים בשש. עד כאן דברי הגמרא. באים המפרשים שם על הגמרא במסכת סנהדרין ושואלים שאלה, איך הגמרא יכולה לומר שרק שתי מצוות נתגלה טעמם וטעה בהם גדול העולם? כמה מצוות ברגע אחד אתם יכולים למנות שהתורה מונה את טעמם? בסוכות תשבו שבעת ימים. למה? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. צריכים לאכול פסח? אוכלים קורבן פסח, אוכלים מצה בליל הסדר. למה? כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. חסרות מצוות שהתורה כותבת את הטעמים שלהם? כמה טעמים כתובים במפורש בתורה, וכמה טעמים כמוסים שחז"ל מפענחים לנו מה שכתוב בתורה. אנחנו בעזרת השם מתקרבים לשנת השבע, בשנה הבאה בעזרת השם שנת השמיטה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף ל"ט, שואלת הגמרא, מה תמה דשביעתא, מה פתאום יש השנה השביעית? אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, זירו שש והשמיטו שבע, כדי שתדעו שהארץ שלי. התורה מביאה, חז"ל מביאים לנו טעמי מקרא. הגמרא במסכת מנחות אומרת, למה ציווה הקדוש ברוך הוא על תכלת? אומרת הגמרא, תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, ורקיע על כיסא הכבוד. אז יש לך טעמי מקרא. וגדולי עולם טעו גם בציצית. אמר קורח למשה רבינו, בגד שכולו תכלת, האם צריך ציצית? הכולו תכלת, מה הוא צריך ציצית? אם הבגד שלו כולו תכלת, בשביל מה הוא צריך? הוא נזכר בים, הוא נזכר בשמיים דרך החולצה שהיא בצבע תכלת. הוא לא צריך ציצית. אז מה אתה אומר לי שאין טעמי מקרא? גם אם אין בתורה, חז"ל מגלים לנו טעמי מקרא. שאלה נוספת שישנה בכמה וכמה מקומות בחז"ל, למשל גמרא במסכת נידה, אומרת הגמרא במסכת נידה דף ל"א, שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה יולדת מביאה קורבן? מדוע ציווה הקדוש ברוך הוא על יולדת להביא קורבן? אמר לו, בשעה שקורעת ללדת, קופצת ונשבעת שלא תזדקק לבעלה. ומה אם האישה יודעת שהיא לא נשבעה? היא לא נשבעה, לא הייתה לה שבועה כזאת, אז היא לא צריכה להביא קורבן. יש טעמי מקרא, חז"ל מגלים לנו טעמי מקרא, טעמים של מצוות. אז מה העניין שחז"ל אומרים לנו, שתי מצוות גילה לנו התורה וטעה בהם גדול העולם? ישנם עוד הרבה מצוות שהתורה גילתה. כדי להבין את היסוד, יש הבדל מהותי בין שני המצוות האלה לבין שאר המצוות שהתורה מגלה את טעמם, מה שכתוב בתורה ומה שכתוב בחז"ל. ההבדל הוא הבדל עיקרי. שני המצוות האלה, לא ירבה לו סוסים ולא ירבה לו נשים,
שהתורה אומרת לו ירבה לו נשים כדי שלא יסירו את לבבו, ולא ירבה לו סוסים כדי שלא ישובו למצרים, אלו שני מצוות שהמצוות עצמם שני לבים, שהלבים עצמם מהווים גדר וסייג כדי שהאדם לא יגיע לעבירה. זאת לא העבירה עצמה. אם האדם היה יודע שאם הוא ירבה נשים זה לא יפריע לו, אין איסור בריבוי נשים, אנחנו דורשים תעמד יקרא. אם הוא יודע שאם הוא ירבה לו סוסים הוא לא ישו למצרים, אין איסור בריבוי סוסים. רק באה התורה ואומרת, בוא אני אגיד לך, תשמע אדוני, אתה המלך תיזהר לא להרבות נשים. למה? כי יש סכנה שלא יסירו את לבבך. אז מה האיסור? האיסור הוא לא בריבוי נשים, האיסור הוא בלא יסירו את לבבו. האיסור בסוסים הוא לא לשוב למצרים, זה גופו של איסור. רק באה התורה וכתבה גדר, כתבה סייג, גדרה לך, תחמה לך את האיסור ואמרה, תשמע, תיזהר. מלך, יש לו מרחב סיכון גדול. מלך שמרבה נשים הם יכולות להסיר את לבבו. האיסור הוא בהסרת הלב. מלך יכול להגיע לריבוי סוסים, האיסור הוא שהוא יחזור למצרים. באה התורה ואמרה למלך, תשמע, אני גודרת אותך. ומזהירה אותך, אל תעבור את הגדר. כי אם אתה תעבור את השלב הזה, אתה תדרדר לדבר חמור יותר. כאשר זה נאמר בתורה, באים חז"ל ואומרים לנו, שני מקומות בתורה, כתבה התורה טעמים של עבירה שמהווה גדר. לא עבירה עצמה כשהיא עבירה או המצווה עצמה, אלא בדבר שמהווה גדר כדי שאדם לא יעבור על זה. ושם טעה בהם גדול העולם. אם ככה, נוכל ללכת לשלב נוסף יותר, לשלב עמוק יותר. שלמה המלך, כך כתוב בשמות רבה בפרק ו', בביאור פסוק בספר משלי בפרק ל', שלמה המלך מכנה את עצמו דברי אגור בן יקה. אגור בן יקה, כך מכנה שלמה המלך את עצמו, נאום הגבר לאיתיאל, לאיתיאל והאוכל. כך כתוב בספר משלי בפרק ל', והמדרש בפרשת וערה עומד לבאר את הפסוק הזה. אומר המדרש, דברי שלמה, דברי אגור בן יקה, שאיגר דברי תורה והקיען. שלמה המלך אסף דברי תורה והקיא אותם. נאום הגבר לאיתיאל, דבר זה שאמר הקדוש ברוך הוא לא ירבה לו נשים, לא אמר, אלא בשביל שלא יסור לבבו. לאיתיאל, אמר שלמה איתיאל, הקדוש ברוך הוא איתי, אני לא אחטא. ויהי לעת זקנה שלמה, נשב איתו את לבבו. אומר המדרש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, נוח לשלמה שיהיה גורף פיבין, נוח לשלמה שיהיה כתוב עליו שהיה גורף ג'ורה, ולא יהיה כתוב עליו המקרא הזה שנשב איתו את לבבו. אמר שלמה, וכאן מביא המדרש מה שאמר שלמה אחרי שנאמר עליו שנשב איתו את לבבו, אמר שלמה, אני פניתי לראות חוכמה ודעת עוללות וסכלות. אמר שלמה, מה שהייתי מחכים על דברי תורה והייתי מראה לעצמי שאני יודע דעת תורה, אותו הדעת ואותו הבינה של הוללות וסכלות היו. מה שהייתי בטוח שאני אעמוד בזה עם הדעת שלי, עם השכל שלי, התברר שהכל היה הוללות וסכלות. למה? כי מי האדם שיבוא להרר אחרי המלך אשר כבר עשהו? מי יכול להרר על הקדוש ברוך הוא שהוא כך כתב בתורה? מי הוא זה שיהיה רשאי להרר אחר מידותיו וגזרותיו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? דברים אשר הם חצובים מלפניו, שכל דבר ודבר שיוצא מלפניו אינו נחלט טרם הוא נמלח בפמליה של מעלה ומודיע להם הדבר, כדי שידעו ויעידו כולם כי דינו דין אמת וגזרותיו אמת וכל דבריו בהשכל. וכן הוא אומר כל אמרת אלוקה צרופה, ואומר בגזרת אירין פתגמה, שלפי שהרהרתי אחר מעשיו נכשלתי. אומר כאן שלמה המלך, בגלל שהייתי בטוח שאני אעמוד בעניין הזה, אני לא אכשל, והסוף היה שנכשלתי. באים רבותינו ולומדים מהגמרא הזאת, מהמדרש הזה,
ממה שנאמר על שלמה המלך יסוד, והיסוד הזה נראה אותו תכף כחוליה שהולכת בכמה וכמה גמרות בש"ס הבבלי. ישנה גמרא במסכת שבת דף י"ב עמוד ב', אומרת המשנה כך: לא יקרא אדם לאור הנר. אסור לאדם לקרוא לאור הנר בשבת. עד כאן דברי המשנה. באה הברייתא ומביאה סיבה מדוע אסור לקרוא לאור הנר. למה אסור לקרוא לאור הנר? אומרת הגמרא, שמא יתה. הסיבה היא שהוא יקרא לאור הנר, אולי הוא יתה את הנר בשבת. אמר רבי ישמעאל בן אלישע, אני אקרא ולא אתה. אני אקרא ואני לא יתה את הנר. אם כל הסיבה שאסור לקרוא שמא יתה, אז אני אקרא ולא יתה. פעם אחת קרא וביקש להטות. אמר, כמה גדולים דברי חכמים שהיו אומרים לא יקרא אדם לאור הנר. כמה גדולים היו חכמים שמראו שאדם לא יקרא לאור הנר. רבי נתן אומר, לא שקרא וביקש להטות, קרא והיטה. וכתב על פנקסו, הוא כתב על הפנקס שלו, אני ישמעאל בן אלישע קראתי והיטתי נר בשבת, ולשיבנה בית המקדש אביך תשמינה. עד כאן דברי הגמרא. מה פירוש הדבר שאומר רבי ישמעאל בן אלישע, כמה גדולים דברי חכמים שאומרים לא יקרא אדם לאור הנר? המשנה לא מביאה סיבה, המשנה אומרת לא יקרא אדם לאור הנר. אז מה הם אמרו? אסור לקרוא לאור הנר. מה קרה? איך הוא קרה? קרה לו שכן איתה? או שכמעט איתה? בגלל שהוא למד את הברייתא, שהברייתא מביאה סיבה, ובסיבה כתוב לא יקרא אדם לאור הנר, אומרת הברייתא שמא יתה. אמר רבי ישמעאל בן אלישע, אני, אם הסיבה היא שמא יתה, זה אצלי לא אקטואלי, אני לא אתה. אומר רבי ישמעאל בן אלישע, כמה גדולים דברי חכמים, שמה הם כתבו במשנה? לא יקרא אדם לאור הנר, בלי שום סיבה. אם היה כתוב כך במשנה בלי סיבה, לא הייתי קורא לאור הנר. למה קראתי לאור הנר? כי באה הברייתא וכתבה סיבה, שמא יתה. באותו רגע שמופיע הסיבה שמא יתה, אני אומר, אני לא שייך לזה, אני לא יתה. באים רבותינו ואומרים שזאת הסיבה ששני מקראות כתבה התורה ותאה בהם גדול העולם. באותו רגע שאתה כותב סיבה וטעם לעבירה, מדוע אסור לעשות אותה, תמיד יכול לומר האומר, אצלי זה לא שייך. אם העניין לא ירבה לו נשים כי לא יסירו את לבבו, אני כתבתי את שיר השירים, אותי לא יצליחו לשנות, את לבבי לא יצליחו להסיר. ואם חז"ל ואמר רבי יצחק, שני מקומות כתבה התורה טעמים, וטעה בהם גדול העולם. כשאתה כותב טעם וסיבה, תמיד אתה צריך לחשוש שמא יבוא אדם ויגיד, זה הסיבה, אם ככה הסיבה הזאת לא שייכת אצלי. ישנה גמרא במסכת עבודה זרה, בדף למדי, אמר אולם, כי גזירה במערבה, כשהיו חכמים גוזרים גזירה במערבה, לא מגלו תמה אתריסה ירחשתה. כשחכמים היו גוזרים גזירה, היו מחליטים החלטה מסוימת, גזרו גזירה, לא היו מפרסמים מדוע הם החליטו לגזור את הגזירה. ככה, בלי סיבה. למה? אומרת הגמרא סיבה מאוד מעניינת. דילמה, איקאיניש דלא סבירה לי ואתי לזלזול לבי. אם יכתבו טעם מדוע הם עשו את זה, יבוא בן אדם להגיד, כן, אבל אצלי זה לא שייך. אני כבר לא בעניין. באים חז"ל ואומרים, אנחנו אומרים גזירה, לא משנה מה הסיבה. כעבור שנה, כשבן אדם כבר התרגל לזה, כשבן אדם כבר עשה את, התרגל למצווה הזאת, התרגל לגזירה, אחרי זה אני יכול להגיד לכם. אבל מכאן אתה למד, עד כמה כשאתה מציין טעמו של מצווה, מה הסיבה שאדם בגלל פרסום טעמה של הלב יכול לומר, אליי זה לא שייך. בא המגיד מדובנה, בפרשת בעלותך, והיא פסוק שמופיע פרשת החרמות בנושא של פרשת החרמות פרק י"ז פסוק ג', איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או כסף או עד במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, זה עליו של שחוטי חוץ, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן להשם לפני משכן השם, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונחרט האיש ההוא מקרב עמו. אלה פסוקים שמופיעים בפרשת החרמות.
למען אשר יביאו בני ישראל את זבחיהם אשר הם זוכים על פני השדה, והביאום להשם אל פתח אוהל מועד אל הכהן, וזבחו זבחי שלמים להשם אותם. אומרת התורה, אתה יודע למה? ולא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים אשר הם זונים אחריהם, כדי שעם ישראל לא ילך אחרי השעירים אשר הם הלכו אחרי העבודה זרה הזאת. חוקת עולם תהיה לזאת להם ולדור אותם. פתאום באה התורה ומוסיפה עוד שני פסוקים, ועליהם תאמר. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עכשיו תלך תגיד לבני ישראל, מה תגיד להם? איש איש מבית ישראל ומן הגר אשר יגור בתוכם, אשר יעלה עולה או זבח, ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו לעשות אותו להשם, ונכרת האיש ההוא מעמם. שואל המגיד מדומנה, מה זה בעליהם תאמר? מה הוא אמר עד עכשיו? לא בשביל עליהם תאמר. עד עכשיו הוא גם כן ציווה את הציווי, אז מה זה בעליהם תאמר? אומר המגיד מדומנה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, בוא, לך אני מגלה טעמה של המצווה. אתה יודע מה הטעמה של המצווה? ולא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים. אבל כשאתה הולך להגיד להם, אל תגיד להם את הסיבה, תגיד להם רק את המצווה בלי לציין את הסיבה. כי אם אתה תגיד להם את הסיבה, יגידו אנחנו כבר לא מקריבים לשעירים, אין לנו בעיה של זכות איכות. לכן התורה אומרת, ועליהם תאמר לעם ישראל, אל תגיד את הסיבה. ישנו ביור נוסף שעומד עליו רבן קוטלר בספרו משנת רבי אהרון בחלק א' במאמר הראשון שלו, ועל בסיס הרעיון שמבאר רבן קוטלר נוכל להבין רעיון נפלא בדברי גמרא במסכת יבמות. כותב רבן קוטלר, שלמה המלך שיער בעצמו שגם אם הוא ירבה לו נשים וגם אם הוא ירבה לו סוסים, הם לא יסירו את לבבו. ואמת ויציב ששלמה בקדושתו ידע שנשים לא יסירו את לבבו, והוא לא ישוב למצרים. הוא העריך בעצמו, והערכה ששלמה החכם מכל אדם הייתה נכונה. אז איך קרה שהוא טעה? איך קרה שהוא חטא? אומר רבי אהרון קוטלר בספרו משנת רבי אהרון, דע לך, הקדוש ברוך הוא הסתכל בריסה ובורו אלמו. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה ועל פי זה ברא את העולם. כתוב בחז"ל שכאשר הקדוש ברוך הוא ראה שהתפילין צריכים להיות בין עיניך, אז זה לא סתם קרה שהקדוש ברוך הוא עשה כאן את העיניים והתפילין זה המקום שלהם פה. הקדוש ברוך הוא ברא את הצורה של האדם על פי התבנית שמתאימה לתורה. אז אם כתוב שהיד צריכה להיות, הקיבורת צריכה להיות מול הלב, אז הקדוש ברוך הוא ברא את היד בצורה כזאת כדי שזה יתאים בדיוק להיות מול הלב. גוף האדם מורכב לפי מה שכתוב בתורה. אם התורה כותבת שצריכים לקחת אתרוגים בתקופת תשרי, אז יהיה אתרוגים בתשרי. אם התורה כותבת שלקחת לולבים והדסים, זה יהיה בתשרי. הקדוש ברוך הוא ברא את טבע הבריאה שיתאים על פי התורה. ואם הקדוש ברוך הוא כותב בתורה, לא ירבה לו נשים ולא יסירו את לבבו, ואם הקדוש ברוך הוא כותב בתורה, לא ירבה לו סוסים ולא ישיב את האב מצרימה, לא תעזור החוכמה של אף אחד. היות והקדוש ברוך הוא כך חקק בבריאה, ממילא אי אפשר לאדם להתגונן מפני זה, כי הקדוש ברוך הוא כך כתב בתורה, והסתכל בריסה ובורו אלמו. אז אם כתוב בתורה לא ירבה לו נשים ולא יסירו את לבבו, לא יכול האדם לומר אני ארבה ולא אסור. זה לא ילך, כי בתורה כתוב שהם יסירו את לבבו, בתורה כתוב שהוא ישוב למצרים. אז זה לא יעזור לו עם כל החוכמה שלו, כי על פי מה שכתוב בתורה, על פי זה נבנתה תבנית העולם. על פי היסוד הזה באים רבותינו ואומרים יסוד יותר מעניין מאוד. אם ככה, אם הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא, ועל פי מה שכתוב בתורה כך נחקק בבריאה ואי אפשר לשנות, כשבאים חז"ל ואומרים לא יקרא אדם לאור הנר, ובאים חז"ל בברייתא ואומרים שמא יטעה, בכך קבעו חז"ל שאדם שקורא לאור הנר יטעה. זו קביעה שנחקקה בבריאה, והיות והקביעה הזאת נחקקה בבריאה לא ניתן לשנות אותה. ולכן כמו שיסתכל באורייתא וברא עלמא לגבי המצוות של המלך, יסתכל באורייתא וברא עלמא גם בציוויים של החכמים. כל ההקדמה הזאת הבאתי לפני שאנחנו ניגשים בסייעתא דשמיא להבין גמרא שבימים הקרובים לומדי הדף היומי יגיעו אליה,
זו גמרא במסכת יבמות בדף קוף חף א', צריך להגיע בימים הקרובים לשם. ישנה משנה במסכת יבמות, שואלת המשנה מה קורה לגבר שטובע בים, נכנס לים להתרחץ, רחמנא ליצלן לא יוצא, הוא הולך עם חבר שלו בים, חבר שלו צועק לו, משה, דוד, תצא, לא יוצא מהמים. חלפה שעה, שעתיים, שלוש, צועק הצילו, משה, דוד, לא יוצא, נשאר בתוך המים. חולפים 5 שעות, 10 שעות, החמה מתחילה לשקוע, הולך לרדת חשיכה, אין מסביב נפש חיה. זהו, יורד את החשיכה, 10 שעות לא יצא מן המים. מה הדין שלו? מוכרס כנעדר, לא מוצאים אותו, אין גופה, אין ראיות איפה הוא נמצא, לא יצא מן המים. כאן השאלה, אם האדם הזה היה נשוי, האם אנחנו מתירים לאשתו להתחתן או לא? היות ואנחנו יודעים שהוא נכנס לים, לא ראינו אותו לצאת, אם אנחנו יודעים שהוא בים ולא יצא, כנראה הוא מת. אז כנראה שאם הוא מת, אז אשתו מותרת, אבל צריך לראות את הגופה. אין גופה, אז אשמח מה אתה מתיר אותה. בביאה המשנה שם מחלוקת, אנחנו נאמר את ההלכה כפי שנקבעה, וההלכה לפי חכמים. אומרים חכמים, מים שיש להם סוף. אדם היה באגם, והוא רואה את הצד השני של האגם, ניקח לדוגמה כנרת. ניקח לדוגמה, למרות שכנרת אתה לא רואה את הסוף, בוא ניקח דוגמה שזה מין אגם כזה גדול, שאתה רואה את צידו השני של האגם. האדם מגיע לאגם, ירד לטבול, והוא לא יוצא מן המים, אבל אתה רואה את הסוף. אם אתה רואה את הסוף, אומרת המשנה, מים שיש להם סוף, אשתו מותרת. אם יש סוף, אתה רואה את הגדה השנייה של הים, ואדם חלפו 10 שעות, ועמדו כל הזמן אנשים על שפת הנהר, ולא ראו אותו יוצא, אשתו מותרת לקהל. למה? כי אם היה יכול לצאת, היה יוצא החוצה. כך אומרת שם המשנה. ממשיכה המשנה ואומרת, אבל מה הדין במים שאין להם סוף? נפל אדם בתוך אוקיינוס, הוא נפל מהספינה במים שאין להם סוף, ואתה לא רואה, אתה צועק לו, משה ודוד, והוא ירד מהאונייה, ואתה לא רואה אותו יוצא, ואתה יודע שיש כרישים בסביב בגודל של 20-30 מטר, ויש שם כמה שאתה רוצה, חיות רעות בתוך הים. אשתו אסורה להתחתן. למה? אולי יצא. איך יצא? יצא. ולכן אולי יצא החוצה, אשתו אסורה להתחתן. אולי הוא שחיין מעולה, יש לו כוח, איך שהדולפינים יראו אותו כולם יברחו, הוא יצליח לשחות 350 קילומטר להגיע לחוף. אז אם זה מים שיש להם סוף, אתה רואה 2 קילומטר קדימה, אתה אומר, לא, אם היה יכול לצאת היה יוצא, אם לא יצא, סימן נלכד שם באיזה מלכודת, נפל באיזה רשת של דייגים ישנה של סבריה, לא יכול לצאת, תפוס שם מת. אם נפל באמצע הים 300 קילומטר רחוק מהחוף, יש סיכוי שיגיע. כך כתוב במשנה, זאת ההלכה. באה הגמרא ומספרת הגמרא 2 סיפורים לספר לך, תשמע, לא סתם נקבע ההלכה. מייסה שהויו, הלכה מעניינת מאוד, מעולם לא שמענו שחזל מביאים ראיה שמה שהם אמרו זה נכון. מביאים חזל ראיה. אמר רבן גמליאל, פעם אחת הייתי מהלך בספינה וראיתי ספינה אחת שנשברה, והייתי מסתער על תלמיד חכם שבא. אמר רבי גמליאל, נסעתי בספינה, במרחק לא רחוק הייתה עוד ספינה אחת נשברה, ראיתי אותה מתרסקת על אבן גדולה, וראיתי אותה שהיא נשברת לחתיכות, זורקים למטה סירות, וראיתי אנשים, האזור הזה מלא קרישים, השם ירחם. אתה יודע, היה לספינה רבי עקיבא. אמר, אני ראיתי את התנא האלוקי רבי עקיבא יורד מהספינה, יורד מהסיפון, הולך לקפוץ לתוך הים. אמרתי, אוי אוי אוי, התנא האלוקי רבי עקיבא הולך להיעלם לנו. אומר רבי גמליאל, וכשעליתי ביבשה הגעתי לחוף, בא וישב ודן לפניי בהלכה. אני הגעתי לחוף, אני מוצא אותו כבר מזמן, הגיע שבוע לפניי. אני הייתי צריך להגיע עם האונייה,
הוא שחה, הגיע. אמרתי לו, בני, מי אלך? איך הגעת לפה? אמר לו, דף של ספינה נזדמן לי. מצאתי דף של ספינה, קרש מהספינה. מה עשיתי איתו? כל גל וגל שבא עליי, נענתי לו ראשי. תפסתי כל גל שבא, הורדתי את הראש, ועברתי, פתאום ככה הלך כל הגלים, מצאתי את עצמי 400 קילומטר, אני נוחת בחוף. אומרת הגמרא, מכאן אמרו חכמים, אם יבואו רשעים על אדם, בא לאדם צרות, ינענע לו ראשו, תמיד כופף את הראש, אל תילחם בגלים, כופף את הראש, הלאה, יש לך צרות, כופף, יעבור, אל תילחם עם הצרה. באותה שעה אמרו, כמה גדולים דברי חכמים, בוא ותראה חכמים צדקו, שמה? שאמרו מים שיש להם סוף, אם אתה רואה את הסוף של הים, אתה רואה את הגדה השנייה של החוף, אשתו מותרת. מים שאין להם סוף, הוא נפל באמצע אוקיינוס, אשתו אסורה, למה? הוא יחזור, הנה רבי עקיבא, נפל 300 קילומטר מהחוף, הגיע לחוף, נו, אז מים שאין להם סוף, אשתו מותרת? ודאי שלא, אשתו אסורה, הנה רבי עקיבא, הגיע לחוף. מספרת הגמרא עוד סיפור, מספרת הגמרא, עכשיו רבי עקיבא מספר סיפור על עצמו. אמר רבי עקיבא, פעם אחת הייתי מהלך בספינה, אני נסעתי בספינה, והספינה שלי הייתה בסדר, לא התרסקה, וראיתי ספינה אחרת שמתערפת בים, אני ראיתי ספינה אחרת שמתרסקת, והייתי מצטער על תלמיד חכם שבא, שם בספינה היא ישב צדיק, רבי מאיר ישב שמה, התנא האלוקי רבי מאיר ישב שמה. כשעליתי למדינת קפוטקיה, הגעתי למדינה שקוראים לה קפוטקיה, בא וישב ודן לפניי בהלכה. פתאום הוא הגיע, התיישב לפניי, התחיל לדון לפניי בהלכה. אמרתי לו, בני, מי אלך? איך הגעת לפה? 500 קילומטר מהחוף, איך אתה הגעת? מה רבי עקיבא שואל? רבי עקיבא כבר יודע. תופסים מהדף של ספינה, וקופסים וזה נוסע. הוא כנראה ראה שאפילו דף של ספינה לא נשאר שם. אומר לו, איך אתה הגעת? אפילו קרש ראיתי שאין לך. איך הגעת? בא גל אחד, תרדני לחברו, הגיע גל אחד, הרים אותי, הרים אותי 300 קילומטר. הופ, פתאום נחתי על גל אחר, תפסתי עוד גל, הרים אותי עוד 30 קילומטר. עד שהגעתי לחוף, פתאום הרגשתי את עצמי בחוף. אמר רבי עקיבא, כמה גדולים דברי חכמים שאמרו, מים שיש להם סוף, אשתו מותרת, מים שאין להם סוף, אשתו אסורה. תראו מה זה, ראיתם, הוא נפל 500 קילומטר מהחוף, הגיע בסוף. אתם רואים שאשתו אסורה, הנה אתה רואה, חוזרים מאוקיינוס. מהכינרת לא חוזרים, מאוקיינוס חוזרים. עד כאן דברי הגמרא. בא מלך מליז'נסק, הוא מביא את הגמרא הזאת, ואומר, רבותיי, אתם יודעים מה כתוב כאן בגמרא הזאת? חז"ל לא מביאים ראיה ל... רבי עקיבא ורבן גבניאל לא מביאים ראיה למה שכתוב במשנה. באים חז"ל ואומרים לנו, דעו לכם, רבי עקיבא ורבן גבניאל אמרו לנו, תדעו לכם, באותו רגע שאמרו חכמים, מים שאין להם סוף, אשתו אסורה, פירוש הדבר שחז"ל קבעו שלמרות שההיגיון אומר שאדם שנופל 500 קילומטר מהחוף אין לו סיכוי להגיע לחוף, אין לו סיכוי, אבל היות וחכמים רצו שאנשים שנופלים 500 קילומטר מהחוף יוכלו להגיע לחוף, מה הם אמרו? מים שאין להם סוף, אשתו אסורה, הוא יכול להגיע עוד לחוף. ובאותו רגע שהם קבעו שמים שאין להם סוף, אשתו אסורה, הם חוקקו בבריאה חוק שאדם שנופל באוקיינוס יכול להגיע לחוף. כי אם זה לא היה כתוב ככה, הם אומרים שמים שאין להם סוף, אשתו מותרת, לא היה בן אדם אחד שטובע עם ספינה ומגיע לחוף בשלום. באים חכמים ואומרים, כמה גדולים דברי חכמים. אומר רבן גמליאל, אלמלא הם קבעו את זה, רבי עקיבא היה מת. אומר רבי עקיבא, אלמלא הם קבעו את זה, רבי מאיר היה מת. כל מה שיש לנו בגלל שחכמים חוקקו את זה בבריאה. מה הם חוקקו חוק?
אדם שנפל לבור, למה, לים, שאין לו סוף, אשתו אסורה. למה אשתו אסורה? השם יחזור. כשהם קבעו את זה, אנשים נופלים בחוף, מרחק 500 קילומטר. הם יגיעו לחוף בשלום, בגלל שחכמים קבעו כך. אם חכמים היו קובעים שמים שאין להם סוף, אשתו מותרת, בן אדם אחד לא היה ניצל. עד כאן דברי חז"ל. אם ככה, אני יכול לספר לכם סיפור ששמעתי מיהודי. אני חושב שהסיפור אמין. לא היה לי איפה לבדוק את זה ביום האחרון, אבל אם מישהו יוכל לבדוק לי את זה, אני יודע לו. כשהגיע האדמור רברן בלזר לארץ, הוא בא לגור בתל אביב, היה גר בתל אביב. יום אחד בא לבקר אותו, כעבור כמה זמן הגיע לבקר אותו האדמור מצאנז, האדמור מקלויזנבורג, זכר צדיקים לברכה. הם נכנסו, פעם ראשונה נכנס האדמור מבלז, האדמור מקלויזנבורג לבקר אצל האדמור מבלז. התפתחה שיחה תורנית, כדרכם שגדולי ישראל מדברים בלימוד. תוך כדי זה שהם מדברים בלימוד, התפתחה השיחה עם אדם שטס במטוס. צריך לברך הגומל עם ברכה, או מספיק שיאמר בלי ברכה. הגומל לחיים טובות בלי ברכה. הכוונה בלי שם ומלכות. התפתחה שיחה, והאדמור מבלז אמר לו, אני אוחז שלא צריך להגיד עם שם ומלכות. כי במשנה כתוב ספינה, תמת אווירון לא כתוב, אני אוחז שלא צריך. בא אדמור מקלויזנבורג ואמר לו, לא, הביא לו כמה וכמה ראיות שכן צריך להגיד גם במטוס. אמר לו רב ארם בלזר, אני קבעתי שאסור להגיד ברכה בשם ומלכות על נסיעה במטוס. אפשר בלי שם ומלכות. הוא אמר את זה, אמר לו אדמור מקלויזנבורג, אני מקבל. ויצא החוצה. יצא החוצה מהחדר, נכנס לרכב, לקחו אותו, אחד המשמשים אומר לו, רבי, מה? אז הוא אמר, אתה יש לך ראיות להפך. מה אמרת לו? כן, ככה, נכנעת ברגע, בקח, תגיד לו שאתה אוחז לא ככה. מלחמתה של תורה. אמר לו האדמור מקלויזנבורג, אתה לא מבין, אני אלחם איתו. באותו רגע שהוא אמר, שאדם שטס במטוס ועובר אוקיינוס לא צריך לברך ברכה, הגומל עם שם ומלכות, הוא הקטין את הסיכון לנסוע במטוס. כי באותו רגע שהוא קבע שאדם שטס במטוס לא צריך להגיד בשם ומלכות, מי שנופל ממטוס יש לו סיכוי להינצל. כי אם הוא היה קובע שצריך לברך בשם ומלכות, היה סכנה בדיוק כמו לנסוע בספינה. זאת הייתה קביעה שלו, כמה גדולים דברי חכמים. על זה בדיוק התכוונה הגמרא במסכת יבמות, הוא אמר לו. כל זה הבאנו, משום ששני מקומות כתבה התורה טעמי מצוות, גם בהסרת הלב של המלך וגם בעניין של ריבוי הסוסים שיכולים להשיב מצרימה. בוא ותתבונן, כמה נזרה התורה לתחום לך ולעשות גדירות ולעשות לך תחומים כדי שחס וחלילה לא תגיע לעבירה עצמה. מכאן אתה למד חומרתה של עבירה מהי, מכאן אתה לומד מה החומר של העבירה שהקדוש ברוך הוא כותב בתורה, לאו שהלאו הזה הוא הקדמה ללאו. לא ירבה לו נשים, מה האיסור? שלא יסירו את לבבו. לא ירבה לו סוסים כדי שלא ישיב את העם מצרימה. הקדוש ברוך הוא גודר גדר למלך שליבו לב כל ישראל, אין לנו מושג מה זה מלך. אבל אם חס וחלילה יעבור עבירה, אין לנו מושג חומרתה של עבירה מהי. בשעה שאנחנו נכנסים לימי הדין והרחמים הבאים עלינו לטובה, כותב רב יוינוס נייבשיץ בחלק ב' דרוש א' דרוש לאלול, הוא כותב שם, בימים אלו של חשבון יעשה כל אחד מאיתנו גדר וגדר של קיימה שלא יעבור, כי הכל תלוי בגדר, וראשון לכל הגדרים הוא שיעור של שעה או חצי שעה ספרי מוסר בכל יום. זה הגדר שאדם יכול למנוע את עצמו מעבירה. אם אמרנו ופתחנו שכתוב במדרש, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך,
אומרים חז"ל, אם יש דין למטה, אין דין למעלה. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא רואה, תשמע, הבן אדם יושב על עצמו, בוחן את עצמו, גדר לעצמו גדרים, הוא מוסיף עוד 5 דקות לתפילה, עוד 10 דקות לתורה, הוא לומד קצת מוסר, הוא מוסיף לעצמו, והקדוש ברוך הוא רואה שיש התעוררות. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש דין למטה, אין דין למעלה, האדם מעורר את עצמו. כמה גדולים מעשי חכמים שלימדו אותנו מה מונח כאן בשני הציוויים הללו. הקדוש ברוך הוא כותב בתורה, שני טעמים וטעה בהם גדול העולם. אז אם שלמה המלך החכם מכל אדם טעה, מה נאמר ענן עזובי הקיר, איזה גדרים אנחנו צריכים לעשות לעצמנו שחס וחלילה לא נחטא. בוודאי שיש לנו עוד חודש לפנינו, חודש של עבודה בהתרוממות הרוח, בהתרוממות הנפש, בעבודת השם. אם כל אחד יעשה לו גדרים, כל אחד יוסיף בעבודת השם, מובטחנו כולנו שהחודש הזה הבא עלינו לטובה, יהיה חודש של התעלות רוחנית, וכאשר כל אחד ואחד יתעלה ברוחניות, נזכה כולנו להיכתב ולהיכתב בספרם של צדיקים גמורים, אמן. בחנה בן הקש אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לחוזקות ישראל, ופיכך יבא לתורה המצוות שנאמר, אני לא יכול לתת למעתיקו, ידיד תורה ויעביר.